שלום חברים, כאן לוקומן. היום אנחנו הולכים קצת לעשות מתיחות על האנשים שבסטים שלי. אז יאללה, בואו ונתחיל. מתחילים! תשמע, אני משחק אחי באיזה כאילו מיינקראפט כזה שחבר הביא לי. קיצר, אני צריך אחי איזה 5 נקודות לאיזה אתר. יש מצב אתה נכנס? למה? זה כאילו מביא לי 5 נקודות ואני יכול להשתמש בזה ברולטה כזאת. כן? קיצר, כך. אז תוריד את הנקודה. זה לא עושה לה כלום? תוריד את הנקודה מהקום כאילו, בגלל שזה... כאילו, לא, כאילו את הנקודה שבין הסיור לבין האם. יש לך סנה. יש לך סנה. איי, אני לא מפסיק אחי צחוק. טוב, אני הולך להתנסות. ביי. ביי. אני שומע אותך. יאללה, בואו נעבור לבן אדם הבא שלנו. הופה, גיא. הבן אדם שלנו מסנן אותנו. לא יפה בכלל. טוב, הבן אדם הבא. מה זה? עכשיו נתקשר אליו. יש לי. הבן אדם מסנן. טוב, נעבור לבן אדם הבא שלנו. בוא נראה. מה המצב אחי? סבבה. שומע? כן. קיצר, אני... כאילו יש איזה אתר כזה שמיינקראפט, חבר הביא לי מיינקראפט. קיצר, שהוא... כאילו יש איזה אתר כזה שיש כמו רולטה. רוצה, כאילו אם אתה נכנס זה מביא לי 5 נקודות. יש מצב? אחי, אתה זייג במיינקראפט? כן, כאילו חבר הביא לי, אז סתם כזה נכנסתי וזה. יש מצב, אתה מביא לי את כזה, מביא לי סתם 5 נקודות וזה, אני יכול לזכות באיזה סקין כזה. אחי, אתה משעמם. מה עושה שם, אחי, אתה סטלן? נו, כך שהבאתי לך, רק תוריד את הנקודה מה-M וה-CO כאילו. אהבתי. עבד. בטח, מה?
נו, זה לא ראית את האמת, אהבתי. נו, הפחדת אותי בקטנה, לא לך. בסדר, זה לפחות הכל? זה עבד. יאללה אחי, עברת על הערוץ שלי, אתה תצפה בך עוד כמה ימים. טוב. יאללה, נחמד, נעבור לבן אדם הבא. ביי. יאללה ביי אחי. וואי, מעניין. טוב, מה? הלו. שומע אחי? כן. קיצר, נשחק אחי כאילו איזה מישהו הביא לי מיינקראפט. עכשיו, מה? קיצר, תקשיב, מישהו הביא לי מיינקראפט וזה, בקיצר הוא הביא לי קישור, כאילו, מה זה הביא לי קישור? אני באיזה אתר כזה, שאני יכול להרוויח בו סקינים. אוקיי. אז חשבתי אם אתה רוצה כאילו להיכנס שנייה אחת אחי, אל תדאג, לא סתם. מה? אם אתה רוצה אחי להיכנס, כאילו זה מביא לי 5 נקודות בשביל שאני אוכל לשחק ברולטה. שלח לי את הקישור. הנה. רק תוריד את הנקודה, פשוט הסטים מוחק את זה. אני צריך להכניס לשם את הסטים שלי? לא, לא, כלום, טאק נכנס וזה ישר... כאילו זה לא משנה, זה כל בן אדם רנדומלי. זה מוחק לך את זה? מאמין לך. לא, באמת שזה לא סתם משהו כזה. מצחיק. ניבלת. היי, לא, נתפסת. פספסת. שתוק, לך לישון, תמיד. בקיצר, אז זה מצולם לערוץ שלי, אז אתה תראה את עצמך מקסימום. גם יראו את מה? התגובות, תראו גם את התגובות. זה מה מצולם אמרת? לערוץ שלי. כן, חבל שהמצלמה לא עונה. חבל. ניבלת כן, לפחות? קצת. סע, טמבל מחר. יאללה, נתראה מחר. ביי. יאללה, ביי אחי. טוב חברים, עד כאן הייתי לא קומן, אני מקווה שנהנתם, אוהב אתכם, יאללה ביי.